גם על ההרכב, גם על הסגל, גם על מי מתלבש. היא כמעט שתי קבוצות. כן. בכל תפקיד שני שחקנים איכותיים. מה שנקרא הרכב צללים קוראים לזה. עוד כדור שנמצא בתוך הרחבה, זה הולך שמאלה לביו של פברנה. הביתה הזו עכשיו מרחוק, וזה הולך פנימה, באופטימיות. ואומגנדה, הייתה כאן נגיחה של אופרי הרד. כן, יש כאן נגיחה של אופרי הרד, לדעתי זה שער עצמי של אופרי הרד, אנחנו נראית בוודאה, יש פה שער עצמי של אופרי הרד. אם זה הלך למסגרת ברמה. 1-0 לאפולון, קריאקו. הכדור הזה עולה. עוד ניסיון כאן לביתה של קור, 2-0! חדש, אבל אני חושב שמכבי חיפה מאפשרת לאפולון לעשות ככל העולה על רוחה. שים לב איזה רפיון בשמירה, איזה רפיון בסגירה, איזה חוסר אחריות, איזה חוסר אגרסיביות וחוסר תשומת לב של שחקני מכבי חיפה, וזה עולה למכבי חיפה ביוקר. שער שני של הקפריסאים,